זהו, היום עושים דיאטה. היום אני לא נשברת. אני הולכת על המסלול בדיוק כמו שאמרו לי. קיבלתי תפריט, אני נוהגת לפיו, אני לא מסתכלת לא ימינה ולא שמאלה, אין סטיות, היום אני חדורת מוטיבציה. יש לי כוח רצון. התחלתי תהליך וזה לא הולך להישבר. ואז פיתוי אחד קטן. ובשנייה את מוכרת את נפשך. תגידי, את מכירה את התופעה הזאת? נעים מאוד, קוראים לי אלין פימה. אני מנטורית רוחנית, מומחית לתת המודע ופסיכואנרגיה. פיתחתי ויסדתי את שיטת חמשת הכוכבים, שיטה שעוזרת לאנשים לחיות בחופש לאכול נכון ולזכות בחיים מחדש. מה שקורה לנו פשוט, בזמן שאנחנו מחליטים לעשות דיאטה, להיכנס לאיזשהו מסלול, להוריד במשקל, להיכנס לג'ינס שאנחנו חולמות, להיכנס לביקיני שאנחנו כל כך רוצות, או לזרוק על גופנו סמלמלה יפהפייה, פשוטה, אבל אנחנו כבר נעשה את ההופעה. ואז מה קורה? נניח ואת ביום הראשון, אז יכול להיות שיש לך כוח רצון ויש לך מוטיבציה, ואולי גם ביום השני. אבל אז קשה לך לעמוד. קשה לך לעמוד בדחף הכל כך חזק הזה לאכול. את מוותרת לעצמך. את אומרת אולי רק עכשיו, אולי רק היום, אולי בארוחה הבאה אני אתחיל. טוב, בואי נתחיל ממחר. אני לא יכולה לעמוד בפיתוי. יש ריח נפלא. אני רוצה להמשיך. אני רוצה לטעום. אני רוצה לגעת במאכל הזה. זה שמגרה אותי, זה שמדבר אליי מהמטבח, ממקום אחר. אז אני רוצה לשתף אתכם. שיטת חמשת הכוכבים נותנת כוח. לא כוח רצון וגם לא מוטיבציה. כי לשתי אלה, תאמינו לי, יש פק תוקף. פק תוקף לשתי החברים האלה. מוטיבציה וכוח רצון. הם לא נשארים לעד. הם מחזיקים מעמד ממש לזמן קצר. ותמיד תמיד תמיד שניסיתי לרזות עם מוטיבציה וכוח רצון, נכשלתי. ואם הצלחתי לרדת, עליתי בחזרה. כי השתחרר לי. השתחרר לי אותו שריר שאני קוראת לו מוטיבציה וכוח רצון. אי אפשר לרדת עם מוטיבציה וכוח רצון, תמחקו את זה מהראש שלכם. שיטת חמשת הכוכבים מראה לנו בדיוק איך אנחנו יכולים להתמודד עם הדחף. הקורסים הנפלאים של החופש לאכול נכון נותנים לנו באמת חופש, לא לאכול מה שבא לנו. אלא חופש לאכול מה שאנחנו צריכים, מה שעושה לנו טוב ומה שתורם את ההגדרות, את הערכים ואת המטרות שלנו בחיים. ותו לא. זהו, זה מה שזה עושה. אני מציעה לכם להצטרף אליי לקורס, אבל אני רוצה לספר לכם משהו מצחיק לפני זה. שימו לב. אני יושבת ועובדת. במקרה היום נפתח גם כן קורס של החופש לאכול נכון. עשרות נשים מדהימות עושות את דרכן לעבר מסלול אחר לגמרי, דרך חדשה, דרך שתשחרר אותה מהכאב, מהייאוש ומהתסכול של האוכל. ובעודי יושבת ככה, ואני נמצאת בתוכנית אכילה שלי, אני יורדת במשקל. ירדתי בעבר 50 קילוגרמים. הצלחתי לעשות את זה רגע לפני הניתוח. פחדתי. פחדתי שאני אפוצץ את הבטן שלי, כי אף אחד לא יכול להגביל אותי. אף אחד לא יכול להגיד לי לא. אני אוהבת אוכל. אוכל עושה לי טוב. אוכל מנחם. אוכל טעים. זה עונג אמיתי. איך אפשר לוותר עליו? אבל כן, הצלחתי לרדת. ירדתי 50 קילו. אחרי 3 שנים עליתי 20 קילו. שוב הגעתי לכל מיני מסגרות שגם שם ירדתי 20 קילו. ושוב עליתי אותם. אבל עכשיו, האהובים שלי, האהובות שלי, מי שצופה בי עכשיו, אני יורדת במשקל בצורה מדהימה. בלי כדורים, בלי כאבים, בלי לעשות קומבינות, בלי לסכן את עצמי ובלי להרוס את עצמי. באהבה, במתיקות לדבר הזה שנקרא אני. אבל אני יושבת ומכינה את הקורס ככה, עוברת עליו לפני השיעור שלנו. ופתאום הבת שלי, שמכירה את המצב שלי, מכירה כמה אני רגישה בנושא הזה של האוכל. היא יודעת שאני מכורה לאוכל. היא יודעת שקשה לי עם האוכל. אבל היא כזאת מתוקה. והיא בתוך הבית שלה, והיא בונה את הקן שלה, והיא אפתה עוגה, עוגה טעימה. והיא כל כך רוצה להתגאות, והיא כל כך רוצה שאימא שלה תגיד לה, וואו, כל הכבוד. והיא באה ואומרת לי,
אמא, הכנתי לך עוגות. אז לא סתם אני עושה את הסרטון הזה ולא סתם קיבלתי השראה. כי אני כל כך עסוקה בסרטון הזה שאני פשוט לא קמתי, אני כל כך עסוקה בעבודה שלי שאני לא קמתי לקחת את העוגה ולשים בשייש ששאר בני הבית יאכלו. זה לא תואם את המזון שאני אוכלת כרגע. וזה לא מתאים לי. אבל הריח נפלא והוא מתחיל. כמו בסרטים המצוירים, לרחף ולרחף. עדים של קינמון ותפוח מתפזרים להם בחדר. אתם יודעים מה היה קורה לי פעם? לפני שיטת חמשת הכוכבים? הייתי מקבלת דופק גבוה. היה נהיה לי חם. הייתי מתחילה להזיע. הייתי תופסת פשוט את המאפינס הנפלא הזה. והייתי אוכלת אותו בשנייה. כמובן שהוא בטח היה טעים לי, אז הייתי אוכלת עוד אחד, אולי גם עוד שתיים. יכול להיות שהייתי אוכלת הכל, ובכלל לא הייתי מספרת שהבת שלי הביאה עוגות. ויכול להיות שהייתי כועסת על עצמי, ומלכה את עצמי, והורסת את עצמי למחרת עם צום, או עם שלושה שיעורים מאוד מפרכים בחדר כושר. כן, אלה היו החיים שלי לפני שיטת חמשת הכוכבים. היום אני חיה בחופש לאכול נכון. אני רואה את העוגות המדהימות האלה. אני גאה בבת שלי, אבל אני גם גאה בעצמי, כי אני לא נוגעת בהם. אני לא אוכלת אותם. אני יודעת שזה לא מה ששמתי לי בתפריט, ולכן זה מחוץ לתחום. אם מעניין אתכם לשבר את אהבת האכילה, לעזור לעצמכם, לרדת במשקל, להיראות טוב, להרגיש אנרגטיות, כיף גדול, אפשרי, אפשרי. עזבו את כל מה שלמדתם עד היום, עזבו את כל השיטות, עזבו את כל הדיאטות. יש פה משהו חדש. הרגע הזה שאני שוברת את התאווה הזאת, אני זוכה בעצמי מחדש. אני זוכה בחיים ואני מבינה כמה כוח יש לי. כמה שאני תותחית ופסיק לא יותר. אז אני הייתי אלין פימה. אני שמחה שצפיתם ביד עכשיו. אם מעניין אתכם, אתם יכולים א', לעקוב אחריי. אתם מוזמנים לשתף את הסרטון כדי לעזור לעוד אנשים להיגמל מבעיית האכילה שלהם. ביי ביי, ערב טוב.